מהדורה זו של רואים עולם, את המהדורה הבאה נשדר במוצאי השבת הבאה, בשמונה דקות לשמונה, לא בשעה תשע הרגילה. בחודש הבא יחנך בתל אביב היכל התרבות המשופץ, שיקרא מעתה על שמו של צ'רלס ברונפמן. בימים אלו נמצאות בעיצומן עבודות השיפוצים האחרונות של האולם, לקראת הפתיחה החגיגית ב-25 במאי. לבדיקת האקוסטיקה של האולם נערך קונצרט שבו נוגנה הסימפוניה החמישית של מאלר בניצוחו של זובין מטה. אנחנו מקווים כמובן לקונצרטים נפלאים עם אקוסטיקה נהדרת של הפילהרמונית בבית המחודש שלה.